שריונרים מחטיבה 10, כאן בעוטף עזה, מוסרים דש בבית לכולם, מודים לכם מאוד מאוד על כל העזרה והדאגה. כאן לוחמי גדוד 82, מוכנים וערוכים בגזרת הצפון. תדעו לכם שאנחנו מקבלים את כל האהבה שלכם וגם מוסרים בחזרה. אתם בידיים טובות ושומרים עליכם. אהלן, אנחנו חיילי חטיבה 10 פה בגבול הדרום, שומרים עליכם, מחכים לראות אתכם פה בבית, מוסרים לכם דש חם מפה, ונתראה. אוהבים אתכם.